נתן בשבקין אומנם זכה בהישרדות, אבל בזוגיות עדיין לא, מה שהביא אותו להתחפש לנסיך ולמדוד נעל של טבע נאות לנסיכות התל אביביות. לך תדע, אולי בקרוב אהבה. אנחנו פה מודדים לכל הבנות היפות, נעליים, מי שתזכה או אני אזכה, אנחנו נצא לדייט אולי ביחד. הם בוחרות את הנעליים, אני מלביש. אם הנעל מחליקה כמו שצריך, אז יש לנו כנראה התאמה. הטרנד שלנו לקיץ הקרוב הוא צבעוניות מאוד מאוד חזקה, בשילוב עם סוליה שטוחה ורפידה אנטומית. נגיד בקיץ זה כפכפים, סנדלים. אני אוהב סנדלים, אבל אין מה לעשות, הפכתי להיות תל אביבי, אז זה כפכפים. מה הנעל הכי מכוערת שקנית הפעם? וואו, אני אגיד לך את האמת, אני לא קונה נעליים מכוערות. אין לך זוגיות כרגע, נכון? לא, עדיין לא. אני החלטתי והגעתי למצב שאני לא הולך לצאת עם מישהי שהיא מפורסמת, אני צריך מישהי שהיא לא מהעולם. כן, כן, צריך את השקט הנפשי הזה. זאת אומרת, אם בר רפאלי תבוא, אתה אומר לה לא. אוקיי, בר רפאלי לא מהעולם הזה, היא כבר מגן עדן, אחי, זה לא העולם שלנו. אם היא תבוא, אני בשמחה אקבל אותה, אבל בסדר. איזה נעל היית קונה לאהובתך? כפכף. כן, שלא תהיה יותר גבוהה ממני. אבל כפכף טוב, הייתי משקיע בה איזה 50 שקל.